בוקר טוב, חביבי, בוקר טוב, חיים שלי, בוקר טוב, התגעגעתי, מה המצב? מה המצב? בוקר טוב, בוקר טוב. מה, איפה הולכים? אנחנו מטיילים, אחי. איפה? שבילי ישראל. שבילי ישראל, זה נכון, אבל מה הכיוון פלוס מינוס? הכיוון שלנו, אנחנו נלך מפה, נצא... מי עוד, השרון? כן, כן, נעבור דרך גבעת חן, נחצה מצד שמאל של כפר סבא, רעננה, נגיע להרצליה מאחורה, באזור ההוא ככה נעקף וניסע לכיוון הר הזבל. יאללה, הר הזבל. תחזיק טוב. הכל. בדיוק. בסדר? למה הבחורצ'יק הזה הוא חולה? הוא נעד. הוא לא רגוע. יש פה הר שעוד עם אקסס רציתי לעלות עליו. אני את זה מכיר, אחי! אה, זה לא בשרון! וואלה, חבר'ה! בוא נעשה ככה, תקשיב! מי שעולה ושולח לי סרטון, 100 שקל ממני, איך אני? 200 שקל, איך אני? מי שעולה פה 200 שקל עליי, אבל מה הסרטון אני רוצה מפה, עוד השרון? בסדר? 200 שקל, אחי! 400 אם הוא מתאפר. וואלה, אתה יודע מה? אתה בסדר? אתה טוב! אחלה שבילים יש פה דרך אגב. חרשתי פה עם אקסס. יש אזורים מסוימים בארץ שכיף למצוא בהם בתקופה הזאת.
ספציפית עם הבולמים האלה, גם פרח, גם נוחות, כיף, כיף. אז סיול אחרון, עשיתי סביבות 120 קילומטר, ונראה לי איזה 10 קילומטר גרעתי עוד טרקטורון, שתבין. וכל הזמן אני גם נותן זורק וזה וזה, אם אני, אני נוסע כאילו בקטע של שמור, גם יותר אפשר, זה הרבה יותר. אבל מי יכול לשמור מקיו את הרעש שלו, יש לו רעש מגניב. לילדים. כן, אה? תסתכל מה יש פה. לא, אבל שם זה הר הזבל. זה הר הזבל. כן, זה הר הזבל, ופה זה המשחקים. אל תספר לו, אל תגלה לו. איזה היום, אתה חזק מברית? אחרי את שלי בישר. אתה חזק מברית? תספר לו את העצמות. יאללה, אחריך, תובילו.
איך אנשים עדיין לא מצליחים להבין שחבר'ה כל המנועים האלה בנזין נגמר הדרך שלהם. אחי, תשלים, תשלים עם העניין הזה, לא יעזור לכם כלום. אתה בסדר?
וואי. עוד תלחץ לו, עוד תלחץ לו. כן, מה, איך נהנית היום? כן, היה טוב? חגי יודע לנהוג? אחד הטיולים. חגי אלוף. אלוף, חגי, אלוף. תשמע, היה טיול עם קצב טוב, וזה החשוב. לוי, אינו? וואלה, ותודה לאוהד שעזר לי לקנות עגלה בזול. הופה, איזה טוקי! תראה לנו אותו דקה, אחי? דבר? שלום. איזה חמוד. איזה יפיוף. 72, 150.